מתי נכון להתחתן? עוד נושא שמאוד מאוד חשוב לדבר עליו, זאת הקומה הרוחנית. הקומה הרוחנית היא לא חייבת להיות גמורה לחלוטין. בעצם זה דבר שלא יקרה לעולם. כלומר, אתה לעולם לא באמת מסיים לבנות לחלוטין את הקומה הרוחנית שלך. אתה כל הזמן הולך ומתפתח. אבל אני חושב שכן חשוב לייצב איזושהי שיטה רוחנית, איזושהי דרך, אולי בית מדרש שאתה קשור אליו, בית מדרש שאתה שייך אליו. אני לא מתכוון לומר פה שכל אחד צריך לדעת את המסילת ישרים בעל פה, או את כתבי הרב קוק בעל פה, אבל אני חושב שאדם צריך לדעת למקם את עצמו. ואני ממש לא בא פה מהכובע הרבני שמנסה לעשות אותך יותר צדיק ממה שאתה. זאת לא הכוונה שלי. הכוונה שלי היא שתדע איפה אתה נמצא על המפה. שתדע מה החלומות ומה השאיפות שלך מבחינה רוחנית. כן, תתחיל לחשוב על זה. תתחיל לחשוב אם אתה רוצה שהילדים שלך ילמדו בתלמוד תורה או בממד. אולי אתה חושב לעצמך עכשיו למה הרב יורד לכאלה רזולוציות? אין לי שום בעיה אם החלטת שאתה רוצה לשלוח אותם לממלכתי, לממד, לבית ספר שהוא תורני מאוד. אני כרגע לא בא מהכובע הרבני, אני בא מהכובע של חבר. שאומר לך, תקשיב אחי, זה לא ילך. כי אם אתה רוצה משהו מסוים, והיא רוצה משהו אחר, ואתה לא סגור על עצמך, ואתה נעי ימין השמאלה, זה לא ילך. אדם צריך להיסגר על עצמו. אדם צריך לדעת פחות או יותר את החלומות, את השאיפות שלו. כמובן, ובוודאי שגדלים ביחד. אבל את הצורה הרוחנית, את הכיוון הרוחני שלו, את האופק שבו הוא רוצה לראות את עצמו בעוד 5 שנים, בעוד 7 שנים, חשוב שאדם יבנה לפני שהוא נכנס לחיי הנישואים. כשנכנסים לתוך חיי הנישואים, מגלים אופקים ומרחבים חדשים. אבל כדאי מאוד שזה יקרה אחרי שגם פה סיימת את שלב הזחילה. בנית לעצמך צורה, קומה, שיטה, כיוון. על גבי המבנה הזה שאתה בנית, תבנו ביחד את הקומה הבאה. אבל אם אין את המבנה הזה, ואז מתחילים חיים משותפים, הרבה פעמים הפערים והשוני יכולים לבלבל.